שלום לכם, יש לנו היום פרק נוסף בתוכנית השבועית עם ינון דן קהתי, ראש ארגון הבית על ענייני המזרח התיכון. שלום ינון. שלום יוני. מה אתה אומר על הפדיחה הזאת שעשה שר החוץ הישראלי אלי כהן עם שרת החוץ הלובית, שיצרה בעצם משבר וגם כפי שאומרים רבים פגעה בתהליך הנורמליזציה בין ישראל למדינות ערב? ראשית, ראוי לראות מה היו העובדות, ולפי מה שאני יודע מערוצי התקשורת השונים בישראל, אם אכן הייתה הדלפה ישירה שנועדה ליצור מה שנקרא לרוץ ולספר לחבר'ה שעשה השר אלי כהן, לא תקין ואפילו חמור מאוד. צריך שהדברים האלה יישארו בסוד. יש דברים שראוי שישארו מתחת לשולחן, ויש דברים שראוי לפרסם, אבל זה... תראה, יש שרים בממשלה, וזה לא סוד, זה גם מתפרסם באמצעי התקשורת, שמאשימים אותו ישירות, שהוא בגלל בעיות אגו, וכדי לפרסם את עצמו, כי הוא בסך הכל שנה בתפקיד, יש לו עוד 4 חודשים, ואחר כך הוא מחליף אותו ישראל כץ, אז הוא רץ והדליף את זה לתקשורת. אומרים את זה גם עיתונאים בכירים, שכנראה גם מקבלים ממנו את ההדלפות. תראה, אני מכיר אישית את השר אלי כהן, והוא בחור טוב, הוא אדם שעשה המון למען מדינת ישראל, ויש לו המון זכויות. שוב, אני לא יודע את הפרטים, אבל אם אכן הייתה הדלפה שנועדה לשאת חן בעיני התקשורת, או בעיני הבייס הפוליטי, זה חמור מאוד, זה גם מאוד מוציא את התדמית של ישראל, בזירה הדיפלומטית המזרח תיכונית, בצורה מאוד שלילית. איך אתה מעריך זה ישפיע על המגעים החשאיים שיש עכשיו? אנחנו לא נפרט את כולם, אבל יש מגעים חשאיים עם כמה מדינות, לא רק ערביות, גם אסלאמיות, להשיג נורמליזציה. איך אתה חושב שזה ישפיע? האם זה יעצור את התהליך? כנראה שזה יעיד את התהליך, אבל המגעים האלה הם קודם כל אינטרס של המדינות הערביות עצמן, ולא רק של ישראל, אז צריך לשים גם את זה על השולחן. כנראה שזה יעכב תהליכים מסוימים, אבל אנחנו יודעים שיש הרבה מאוד קשרים והרבה מאוד אפילו שיתופי פעולה, אבל מתחת לשולחן, ואולי ראוי שישארו מתחת לשולחן שיתופי פעולה עם כל מיני מדינות ערביות שעדיין לא מפרסמים אותם הפומבי, ואולי ראוי שהמצב הזה יישאר כך, ולכן ברגע שמדליפים דבר כזה, כדי לזכות באהדה ופופולריות, זה מזיק בסוף לישראל. אתה לא חושב שבעצם מי שצריך לטפל בנושא הנורמליזציה זה משרד ראש הממשלה וראש הממשלה עצמו, והצוות שלו מאשר שר החוץ, שאין לו ניסיון מדיני, עם כל הכבוד? תראה, בסופו של דבר, באדם שמגיע למשרד או לתפקיד מסוים, אין לו ניסיון קודם, הוא לומד תוך כדי ניסיון. ואני חושב שהשר אלי כהן הוא אדם ראוי, הוא אדם שיש לו הרבה כישורים. יכול להיות שהוא עשה טעות, ויכול להיות שמישהו מהמשרד שלו הדליף את זה, וזה לא אפילו הוא באופן אישי, אבל אולי היה צריך להתייחס לעניין הזה באופן פומבי. ואני לא יודע את הפרטים, ואני לא רוצה להגיד דברים שאני לא יודע את העובדות לאשורן. בסופו של דבר, לא כדאי במזרח התיכון, אלא אם כן הצד השני באופן ודאי אישר את הפרסום של הדברים, לא כדאי לפרסם אותם. מה קורה בעצם בממשלת הימין? היו כל כך הרבה ציפיות מהממשלה הזאת, ימין מלא, ואנחנו רואים שהמינויים שעשה ראש הממשלה נתניהו רק גורמים נזק בעולם. איתמר בן גביר עם ההצהרות שלו שנתפסות כהצהרות גזעניות. השר סמוטריץ', שר האוצר, שאומר למחוק את חווארה. שר החוץ אלי כהן מקלקל את היחסים עם לוב. שרת ההסברה, גלית דיסטל, יש לה התבטאויות, ובכלל מדינת ישראל אין הסברה. מה קורה בכלל עם כל הממשלה הזאת? איך אנחנו מתפקדים בעולם עם ממשלה כזאת? תשמע, אין לי מה לומר, יש פה יותר מדי פדיחות שקורות בזמן האחרון בלשון העם. אבל איפה הימין? למה הימין לא קם ואומר לראש הממשלה? הרי הוא נציג הימין, הוא הנציג הבכיר של הימין, והימין עשה מאמץ גדול להביא אותו לשלטון. לא אומרים לו, אדוני, תתעשת, תשנה את כל הדברים האלה, זה פשוט פדיחה גדולה. ממה שזה נראה על פניו, בנימין נתניהו מאבד שליטה על הממשלה, והוא לא אותו ביבי חד וחזק כמו שהוא היה פעם. ואולי גם כדאי לתת לממשלה הזאת עוד קצת חסד, כי מה שקורה גם עם המחאה וכל המאבק הפנים-ישראלי, בוודאי גם יוצר המון משברים פנימיים שמוצאים אותנו בכלל באופן פנימי מאוד רע לעולם, אז גם אני מניח שיש לזה גם השלכות על יחסי החוץ של ישראל. בעוד כמה שבועות מגיעה התקופה של חגי תשרי.
אתה חושב שאיתמר בן גביר, השר לביטחון לאומי, צריך לעלות עוד פעם להר הבית? הרי הוא כבר הפך לסמרטוט אדום, וממה שאני שומע, הוא מתכוון עוד פעם לעלות בכל המועד סוכות. התשובה שלי אולי תפתיע אותך, אבל אני חושב שהוא חייב לעלות על הר הבית. אני חושב שישראל ובכלל העם היהודי חייב להפגין ריבונות בהר הבית. רצוי שזה יהיה בשיתוף עם הצד המוסלמי, ורצוי שזה יהיה בדיאלוג בין דתי. אבל לוותר על הר הבית זה קו אדום מבחינתי. אני לא אמרתי לוותר, אני שואל האם לאור המתיחות שקיימת היום בגבול הצפון, חיזבאללה, בדרום עם החמאס, האם הוא יוותר פעם אחת על ביקור? זה לא אני חושב שהוא לא צריך לוותר, ואני גם אגיד לך למה. הרבה פעמים שמענו המון תבהלה בתקשורת. אם איתמר בן גביר יעלה להר הבית או כל יהודי אחר, תפרוץ מלחמת העולם שלישית. עשו את זה כל כך הרבה פעמים ולא קרתה מלחמת העולם שלישית. אז אני חושב שאולי גם כדאי לנו להירגע עם התבהלה או עם ההיסטריה שגם נוצרת בצד הערבי באופן תקשורתי כדי להבהיל אותנו. ודווקא אני חושב שלהראות ריבונות בהר הבית, להראות נוכחות יהודית בהר הבית, זה אולי אפילו לא יביא למלחמה, זה אפילו יגרום להרתעה. ומי שלא שומר על כבודו במזרח התיכון לא יקבל כבוד. זה מאוד חשוב להגיד את זה. נעבור ליחסים עם סעודיה, יש מאמץ גדול מאוד של ארצות הברית וגם ישראל להגיע לאיזה הסכם נורמליזציה עם סעודיה. עכשיו התפרסם בעיתון הוול סטריט ג'ורנל, התפרסמה הצעה של יורש העצר הסעודי מוחמד בן סלמן, שהוא בעצם האיש החזק בסעודיה, הוא קובע את הדברים, בעצם לעשות איזושהי עסקה, שהוא יחדש את הסיוע הכספי לרשות הפלסטינית, סיוע שהופסק בעשרות מיליוני דולרים כל חודש, תמורת זה שהפלסטינים ירקחו את ההתנגדות שלהם לנורמליזציה בין סעודיה לישראל. אתה חושב שאבו מאזן ילך על הדיל הזה? קשה לדעת. אבו מאזן נמצא בערוב ימיו, ויש הרגשה שאנחנו נמצאים על הסף של תחילת מלחמת הירושה על השלטון ברשות הפלסטינית. לדעתי, אני לא מומחה למזרח תיכון, אבל לדעתי הם ייקחו את מה שהם יכולים לקחת, ואם זה כסף אז בכלל, ואם זה בא בקלות אז עוד יותר. גם אם יאשימו את אבו מאזן שהוא מכר את הבעיה הפלסטינית בעבור חופן דולרים מסעודיה? אני לא חושב שיהיה להם בעיה עם זה. אני חושב שכמה שיותר כסף וכמה שיותר הטבות הנאה, הרי כל הרשות הפלסטינית זה סל מלא פרי שכולו טובות הנאה. אז מה יזיק להם אם יוותרו קצת על העקרונות שלהם בשביל כמה מיליוני דולרים? אני לא חושב שזה יגרום אז אתה חושב שאבו מאזן ילך על הדיל הזה? אני חושב שבסוף ישכנעו אותו ללכת על הדיל הזה, לדעתי. יכול להיות שאני טועה, אבל לדעתי אני רואה אותו הולך על הדיל הזה. הייתי רוצה לשמוע גם הערכה שלך, יש כל מיני פרשנויות בעולם לגבי היחסים בין הנשיא ביידן לבין יורש העצר הסעודי מוחמד בן סלמן. כזכור, נשיא ביידן האשים אותו, את מוחמד בן סלמן, באחריות ישירה על הרצח של העיתונאי הסעודי ג'מאל חשוקג'י באיסטנבול, בטורקיה. אתה חושב שבן סלמן ייתן את המתנה הזאת לנשיא ביידן לרגל הבחירות בארצות הברית, הבחירות לנשיאות, ויסכים לאיזו עסקה משולשת עם ארצות הברית וישראל, או שהוא יעדיף לחכות לנשיא האמריקני הבא ולעשות את העסקה אחרי הבחירות לנשיאות בארצות הברית? אני חושב שהסעודים יש להם הרבה כבוד, ואני לא חושב שהם ותרו בכל כך קלות על הדריסה של הכבוד שלהם, מה שהיה עם חשוקג'י. אני לא רואה אותם נותנים את המתנה הזאת לביידן, ולדעתי הם יחכו לבחירות בארצות הברית שיהיו תוך פחות משנה, אם אני לא טועה. אז אם הבנתי ממך נכון, בגלל הכבוד הסעודי, כפי שאתה אמרת, הכבוד הוא שקובע במזרח התיכון, והסעודים מאוד נפגעו מהנשיא ביידן, אז אתה מעריך שבן סלמן לא ייתן את המתנה הזאת לנשיא ביידן לפני הבחירות? כן, בטח הם ירקחו את זה, יעשו מה שנקרא, איך קוראים לזה, פיליבסטר, יחכו עד שיהיו הבחירות בארצות הברית, ואז הם יראו. ומה אתה אומר על היחס של הסעודים למטוסים הנוסעים הישראלים שנאלץ... יש לי צמרמורת שאני חושב על זה, זה כל כך מרגש לראות שנתנו להם... אני קראתי בעיתונים ובידיעות שהישראלים קיבלו יחס חם ויחס מאוד לבבי, ושכל הצוות קרקע והצוות האבטחה בסעודיה כל כך עזר וכל כך היה חם עם הישראלים, ישראלים יהודים. זה דבר מחמם את הלב, וזה כל כך חבל שאי אפשר לעשות את זה יותר. רק צריך להעריך את מוחמד בן סלמן ואת השלטון הסעודי,
ובעזרת השם, אני מקווה שלא יהיה מצב כזה דומה שמטוס סעודי יצטרך לנחות נחיתת חירום בישראל, כי יש לו הרבה מקומות אחרים לנחות, אבל זה באמת מחמם את הלב לראות את הדבר הזה. אם זה יקרה, אנחנו נקבלו את אותו יחס הטוב גם לישראל, בטוח. זה חד משמעי, אין ספק. וחייבים לעשות יותר נורמליזציה, ואני מקווה שהרבה מגעים שמתקיימים כיום מתחת לשולחן גם יעלו מעליו, ובשביל זה צריך גם לעשות שינוי כיוון, גם עם כל הנושא הזה עם הנושא הפלסטיני. אני מאמין בלהחליש את הכוח הפוליטי של הרשות הפלסטינית, ובסופו של דבר צריך גם לעשות תהליך עם העם הפלסטיני או עם הפלסטינים, ובעזרת השם. כן, זה לב הסכסוך במזרח התיכון. אני רוצה להודות לך. עד כאן פרק נוסף ברעיונות עם ינון דן קהתי, ראש ארגון הבית. אנחנו נתראה בשבוע הבא.